אחינו יקר, ברוך הבא לשבוש הווירטואלי של מכינה קדם צבאית אלישע. בזמן שאתה הבית שלך, בוא תראה את הבית שלנו. יאללה, נתחיל. בוא אחריי. במכינה שלנו, הכל מתחיל בבית מדרש. חברותות, שיעורים, הרצאות, לימודים בוגרים, גמרא, אמונה, מידות, הלכה, זוגיות, ועוד אין ספור דרכים שבה אנחנו מכניסים את הדברים מהספר אל תוך הלב שלנו. מגוון רחב של הבנים שנוכל לתת רק לך את הדרך שהכי מתאימה בשבילך. לימוד אמונה מתוך שמחה גדולה. יאללה, בואו נראה את זה. יאללה, הגענו לסדר בוקר. בואו נראה. בואו נצטרף לסדר בוקר. יאללה, בואו תראו איפה אנחנו ישנים. כפי שאתם רואים, חדר ריק. כולם בבית מדרש. אבל בסוף היום, אחרי יום ארוך מלא בעשייה, מכינה דואגת לנו לתנאים הכי טובים שיש. אחד הדברים הכי משמעותיים במכינה זו הכנה לצד. אם זה במסעות, אלונקות, סימולציות של סיירות, שיחות עם יוצאי יחידות מובחרות. כל זה בשביל שאתה תגיע למקום שאתה שואף אליו. יאללה. הנה עכשיו אימון יבשים וקרב מגע. בואו נצטרף, בואו נצטרף. תהיה מוכן! תהיה מוכן! יאללה חבר'ה, ברוכים הבאים לגיהנום. כל מה שאני אומר פה זה קודש, יש? יש! יש! הלאה, לעמוד עמידת מוצא. את זה שלי, כל זוג, דוחפים עד המוות, יש! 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 נפש בריאה בגוף בריא. במכינה יש לנו את כל האמצעים כדי להיות הכי בכושר שיש. מדסים, אימונים, חדר כושר, מדריך כושר צמוד, מסלולי ריצה מדגרים, אפילו מתחם נינג'ה. כל זה כדי להפוך את החלום למציאות. יאללה. כדי שיהיה לנו כוח לכל מה שראינו עד עכשיו, המכינה דואגת לנו לאוכל ברמה הכי גבוהה שאפשר, תוך שמיעה על בריאות וטריות האוכל, כדי שנרגיש הכי בבית שיש. יאללה, בתיאבון. בסוף, הדבר הכי משמעותי בשבילנו זה אנשים. לבנות קבוצה מגובשת מהחבר'ה הכי איכותיים והכי טובים שיש. עם הצוות הכי נהדר. כי ככה זה במכינת אלישע. עכשיו זה הזמן שלך לקפוץ למים. ולבוא להיות חלק מזה.